ערב טוב לכם, בואו נראה את תמונת היום שלנו. לינץ' בשומרון. ניסיון ללינץ'. כן, אנחנו חבורת נערים מיצהר יצאה לטיול בר מצווה בשומרון, ותושבי הכפרים הסמוכים התחילו לרגום אותם באבנים. הנערים שהיו מלווים בשני מבוגרים נסוגו למערה במהלך האירוע. נורא אחד התוקפים ונהרג. כוחות צהל הגיעו לשם אחרי שעה וחצי, ואני לא יודעת כמה זמן לקח להם לנהל מסע ומתן עם התוקפים הערבים שהתגודדו סביב המערה. זה נראה, אתה יודע, נראה איתמר בן גביר. זה נראה, קודם כל, טוב שכוחותינו חזרו בשלום לבסיסם, אבל אני מניחה שהיו דברים באירוע הזה שלא נראו לך כל כך. זה הרבה יותר חמור ממה שזה נראה בתמונות. דיברתי עם הילד, אגב נערים, ילד בן 13, ילדים בן 13, והוא מספר לי שבאיזשהו שלב הערבי חטף את האקדח מהמאבטח, עבר ילד ילד עם האקדח מול הפנים שלו, ודרש שיוציאו כל מיני חפצים, פלאפונים וכן הלאה וכן הלאה. אז היה שוד, ניסיון לשוד מזויין? זה לא רק, זה לא שוד, זה ממש לאומני, כי כל ההמון שם הערבי זה צעקות לאומניות, ורצו להרוג אותם בגלל שהם ילדים יהודים. אני חייב להגיד לך, הילדים האלה גיבורים, שאלתי אותו מה עשית, אז הוא אמר לי, אמרתי שמע ישראל וקיבלתי קבלות טובות לעתיד, אבל המדיניות הזאת היא פושעת. המדיניות הזאת היא פושעת. ממשלה נורמלית הייתה הופכת את הכפר הזה, תוך כמה ימים, למגרש חנייה. מודיעים לאנשי הכפר, אתם יוצאים מכאן, זה לא פעם ראשונה שזה בכפר הזה, מנסים לרצוח, איזה כפר זה? כפר קוצרה. לא פעם ראשונה שמנסים לרצוח שם, לעשות שם לינץ' בילדים יהודים, ואנחנו מנהלים איתם מסע ומתן. הצבא מנהל איתם מסע ומתן. זה אותו כפר שבזמנו חבורה של נערים באו לעשות שם תג מחיר. לא, זה לא אותו כפר. כפר סמוך, הכפרים הסמוכים, ואנשי הכפרים לקחו את האנשים האלה והסגירו אותם לכוחות הביטחון. אני רוצה לתקן עוד משהו. דבר ראשון, אני רוצה להגיד לך, שאם אני הייתי אחראי, תגידו הכל לא נכון, אתם אומרים דברים לא נכון. הייתי שם. תקשיב רגע, תנו לי להשלים משפט. אותם אנשים, יש דרך אגב, אם אני הייתי מלווה קבוצה של ילדים ל-13 והם זורקים עליהם אבנים, אין לי שום ספק שזכותם לירות לעבר מי שזרק אבן. לא יודע אם מי שירו עליו זה שזרק אבן, אני לגמרי לא בטוח. זה לא כזה חד צדדי דרך אגב, אני אגיד לך עוד משהו. מה לא חד צדדי? טיול במצווה, טיול במצווה, מה אתה מדבר לא חד צדדי? רצו להרוג ילדים? כן. מה שהיה בתוך המערה זה אחרי שהערבי הזה נורא. מה זה נורא? אבל למה הוא נורא? ובית, אני רוצה לגעת לך משהו. ארי, למה הוא נורא? לקחו, איתמר בעצמו אומר, הוא היה עם אקדח, זה רע מאוד מאיים, אבל לא הרגו אף אחד. מאז 67, הוראות הפתיחה כלפי ערבים נמוכות, הראשון שעשה את זה זה רבין. גם מה שהיה באום אל חירן, שאני ישבתי פה באותו ערב, הייתי בטוח זה פיגוע. אחרי זה, אני לא אומר, אני רק אומר, אי אפשר לקחת צד אחד ולהגיד, כולו אמת, והצד השני, כולו שקר. יידוע ואני מלמד שלא שתראית אמר פליישמן, שתתקן את זה. שים לב, אני אומר צד אחד כולו אמת. אני אסביר לך למה. כשאני רואה ילדים בני 13 מתחבאים במערה מפני פורעים, כל היתר לא מעניין אותי. אני חושב שבכלל צריך לתת צלש לאיש הזה שירה בו. אני חושב שחבל שנהרגו שם כל כך מעט, כי אנשים שהם בפוטנציה רוצחי ילדים, עדיף שפחות תנשמו. כן, הני. תראה, זה מאוד קשה לראות את התמונות האלו. ואחת הבעיות הקריטיות שצריך להגיד, אלו ילדים בני 13. ואנחנו יודעים שזה לא פעם ראשונה קורה באזור הזה. והשאלה הקריטית זה איך אנחנו משנים את המציאות הזו. מה אנחנו יכולים לעשות כדי שהדברים האלה לא ישנו? בן גביר הציע פה להחריב כפר שאתה יודע. אז אני חושב שמה שאיתמר מציע... מגרש חנייה, מה זאת אומרת? כן, איתמר, בוא נתמקד במה שעושה. יש שם מצוקת חנייה? אני הייתי מעדיף, זהו, אני הייתי מעדיף מגרש כדורגל, אבל זה הרי לא יפתור את הבעיה, זה הבעיה תחזור בפעם הבאה. אני, ממה שקראתי והצלחתי להבין... לא, אנחנו גם לא עושים דברים כאלה, בין אם זה יפתור את הבעיה או לא יפתור. הבעיה גם לא תחזור. לשמחתי. אנחנו מאוד מוסרים. הבעיה היא שא' צהל אישר את העניין הזה, יצאו שם חבורה של ילדים בליווי שני מבוגרים, צהל לא מגיע בזמן, יודעים שהאזור מועד לפורענות, אני לא מבין בכלל את העניין. והמסע ומתן הממושך בשביל לפרק את הסיטואציה הזאת אחרי זה, שצהל, אתה רואה, עומדים שם חיילי צהל, לא יודעת אם ראית את זה, עומדים שם חיילי צהל, הרבה חיילים חמושים ועם זה, ומנסים לשכנע חבורת פורעים להתפנות משם, זה לא נראה. אני יכול להגיד משהו אחד? בוודאי.
שזה נגמר רק איך שזה נגמר, ושהחיילים הצליחו להרגיע את הסיטואציה הזאת בצורה כזאת, רק במילים, בלי להשתמש בנשק, זה בדיוק הוידאו שצריך להראות. חבר'ה, היה לנו נס חנוכה, אבל לחשוב שהילדים האלה יכלו לראות פעם אחד אחד, היה יכול להיות כאן לינץ', היה יכול להיות כאן טבח המוני, ולכן השאלה היא ממתי צה"ל מנהל מסע ומתן עם פורעים? מה זה, זה התפקיד של צה"ל? אם באו ולשטיין היה לא עובר, אם הוא לא היו ילדים ערבים, זה היה נגמר ככה. אפילו בעובדות אתה לא שולט. ברור, ברור. קודם המצאת כל את הסיפור שהיה בקוצרה. כן. אתה יכול להמשיך להתווכח איתי, אבל אני הייתי שם, והמצאת משהו שלא היה. אתה אומר שמצד אחד יש רק רוצחים, מצד שני אין רק רוצחים. אתה בדיוק כאן במציאות. אוקיי, אז לא, אז אתה לא רואה לוויכוח, לא אני. 1,500 אדם נרצחו כאן מאז שהתחילה אינתיפאדה השנייה, על מה אתה מדבר איתי בכלל? הרבה יותר ערבים. רוצחים ילדים. הרבה יותר ערבים. אף אחד מהם לא נרצח. רוצחו פה ילדים במטבח שלהם. איך הגעת ל-1,500? 1,500 מהאינתיפאדה השנייה.